ערב טוב לכולם. את הקונצרט פתחנו בנגינה של הקטע, מחרוזת, אפילו מנגינה. אנחנו מאוד מאוד
מאוד מתרגשים היום, כי זה קונצרט המחווה למנצח הקודם שלנו, יונתן לנמן. יונתן היה מנצח של תזמורת מבשרת ציון במשך 15 שנים, ובמהלכן בנה תזמורת עירונית נהדרת, אותה אתם תשמעו גם היום. לא יכולנו לפתוח את העונה הזאת של התזמורת מבלי לעשות את הקונצרט הזה, שהוא ראוי, יונתן ראוי לו, ואנחנו מאוד מאוד מתרגשים היום, האמת. אני יודע שגם יונתן מתרגש. אנחנו, חברי התזמורת, מוקירים ומעריכים את יונתן מאוד, וזוכרים הרבה רגעים מאושרים, חזרות וקונצרטים משותפים יחד עם יונתן. יש פה הרבה נגנים שמעריכים אותך, יונתן, ואוהבים אותך, וכולם כאן בשבילך היום. אני אציג את עצמי, שמי אור רוחמן, אני מנצח תזמורות ונגן טרומבון מקצועי בכל התזמורות בארץ. אני גם מאוד מתרגש היום כי זה באמת הקונצרט הראשון שלי עם התזמורת הנפלאה הזאת. באמת שבשלושה חודשים שאני נמצא כאן עם התזמורת הכרתי נגנים נפלאים ואנשים נפלאים, והתזמורת הזאת הופכת להיות למשפחה עבורי, אז אני שמח להצטרף לכאן. דווקא בשנה קשה כמו שפקדה אותנו השנה הזאת, אני חושב שלמוזיקה ולתרבות בכלל יש תפקיד עצום, משמירה על המורל ועל המצב רוח, ואני חושב שהתזמורת הזאת היא עושה את התפקיד הזה שיכול לשמח פה הרבה אנשים דווקא בשנה כזאת. אני מאוד שמח שגם נמצא איתנו כאן ראש המועצה יורם שמעון. בזכות התמיכה שלו הנפלאה לאורך השנים, שנים ארוכות, מתאפשר לנו לקיים במבשרת ציון תזמורת עירונית, קהילתית, ואני רוצה להזמין את יורם לומר כמה מילים. ערב טוב לכל המשפחה הגדולה והנפלאה של התזמורת אור אמר עירונית. אנחנו לא עירוניים, אנחנו יישובית. אנחנו רוצים להישאר יישובית, אנחנו לא רוצים להיות לעיר אף פעם, וזה מה שאנחנו רוצים. אני רוצה בראשית דבריי לברך את יונתן לנמן, האיש האחד והמיוחד שנאחל לו הצלחה בכל אשר ילך. אני רוצה לברך גם את אור רוחמן, המנצח הנכנס, ולאחל לו הצלחה בתפקידו החדש. הוא נכנס לנעליים מאוד מאוד גדולות. אני רוצה לברך את כל 37 חברי התזמורת. זה היה הרבה יותר מצומצם, וזה הולך ומתרחב, זה כל כך מרחיב את הלב, ואני שמח לראות את כולם פה בהרכב מלא. אין חולים, אין כלום, כולם באו, נכון? אתה יודע, אני הייתי בקשר עם המון חברי תזמורת במהלך השנים, עוד מעט אני אפרט, לטלי, ליעל, לציון בקר ולכולם שהיו איתי בקשר כדי לקדם את נושא התזמורת בנושאים כאלו ואחרים, והיו לא מעט בעיות. אני רוצה לברך את כל בני המשפחה שהגיעו, והאורחים והחברים, כל החברות האחרים, מאוד. וכמובן לכל האורחים האחרים, אני רוצה לברך גם את חנן, מנהל התרבות, את איזר, מנהל המוזיקון של וכל האחרים שלו. אני מקווה שלא שכחתי אנשים חשובים נוספים, ותודה מכובדיי כולם. תראו, זה לא מובן מאליו שאנחנו מתכנסים פה הערב ושומעים את המוזיקה הנפלאה, וכל זה בזכות הלוחמים הנפלאים שלנו באריות שנלחמים כרגע ומאפשרים לנו לקיים פה חיים של שגרה. רק אתמול היו לנו 7 נופלים, דבר נורא וקשה, וזה הזמן לשלוח את התנחומים לכל המשפחות השכולות, לאחל איחולי החלמה לכל הפצועים ולהתפלל כולנו שכל החטופים יחזרו הביתה בשלום. וכמובן שנתחייב גם לשובם של כל המפונים והעקורים לביתם בצפון ובדרום, ושכל הטרללת וכל החיילים יחזרו הביתה והמלחמה הזאת תסתיים מוקדם ככל שניתן. אנחנו היום התכנסנו לערב מיוחד, ערב שבעצם 15 שנים של מצוינות מוזיקלית בהובלתו של יונתן לנמן, שהוא היה מנצח לתזמורת היישובית שלנו. אני רוצה להגיד לכם שלפני 11 שנים הגעתי לתפקידי, הייתי יומיים בתפקיד, ונדמה לי שיעל
עוד אחרים אמרו לי, יורם, רוצים לסגור את התזמורת, התקשרו אליי, ואני עוד בכלל לא נכנסתי לתפקידי, 3 שבועות, אני צריך להיכנס באחר הבחירות, והרמתי כמה טלפונים מהימין, והודעתי למי שצריך, מי שרצה לסגור במועצה את התזמורת, וחשב לסגור את זה, אמרתי לו, זה לא יקרה, תדאג שזה תתהפך ההחלטה, כי עוד מעט אני נכנס, ואם לא תיסגר, אני מפטר אותך. אז הוא פיטרתי אותו, אבל לא משנה. אבל התזמורת נשארה ולא סגרנו את התזמורת. ולאורך 15 השנים האחרונות, יונתן הפך את התזמורת היישובית למקור גאווה ומוסד תרבותי שמעשיר את חיי הקהילה בשורה ארוכה של פעילויות ואירועים שהוא עשה, ותחת שרביטו התזמורת הייתה בעצם בית חם עבור למוזיקה, לכל הגילאים. אתם רואים, יש פה גם צעירים וגם מבוגרים, מכל הגילאים שנפגשים ומפגינים את הכישרון המיוחד שיש להם בכל האהבה שלהם למוזיקה. אני גאה באמת לראות איך התזמורת מתכנסת, מעת נפגשת. כל פעם הצלחנו להעביר אתכם ממקום למקום, לחדר במולדת, אתם זוכרים, מהאולם בבית ספר מולדת למבנה היביל, ובסופו של דבר אתם עושים עבודה נהדרת, מוזיקה שמחברת בין אנשים בעונה קשרים, ומביאה את היופי והעושר של המוזיקה שלנו לכל הקהילה, לכל התושבים פה. זו בדיוק התרבות והרוח שאנחנו מבקשים לטפח בעירנו. תזמורת, מקהלות, מוזיקון שטיפחנו והשקענו הרבה כדי להעביר אותו למשכן חדש, ושם פעילות נהדרת באולם של מוזיקה, בחדרי מוזיקה, שיזהר מנהל את זה בצורה נפלאה, ואנחנו נמשיך כמועצה להשקיע ולטפח את כל מערך התרבות בכלל ובנושא המוזיקה בפרט. ויונתן היקר, אני רוצה להגיד לך כמה מילים לפני שאני מסיים. הנחישות שלך, המקצועיות, המסירות שלך, ראויה להערכה עמוקה מאוד מצד כולנו. אתה לא רק מנצח על תווים, אתה מנצח על לבבות באמת. ומבקש להודות לך בשם כל תושבי מבשרת ציון על 15 שנים של תרומה לחיי התרבות ולחיי הקהילה ולחיי המוזיקה שלנו פה ביישוב. כל הכבוד לך על כל מה שעשית. אני רוצה גם להודות לכל חברי התזמורת על כל הפעילות שלכם במהלך כל השנים באירועים הרשמיים של המועצה, גם ביום הזיכרון לחללי מערכות ישראל שאתם מגיעים כל שנה ושנה על הבמה ביום קשה זה, בקור, תמיד במבשרת זה קר מאוד, אני יודע, אני יושב לידכם על הבמה, זה משהו מחריד, גם ביום החזרה וגם ביום האירוע, ועושים את הכל למען התושבים, והכל כמובן בהתנדבות ובתרומה שלכם, ועל כך תודתי העמוקה. אני מאחל לכם הצלחה בהמשך הדרך. יש לכם מנצח מוכשר, כמו ששמתי לב בפתיח שלו, הוא תפס את המקל כמו זובין מתה, לא רחוק. הוא ידע לשחק אותה עם המקל, חיקוי לא מוצלח, לא רע של זובין מתה. ותודה לכולם, לחברי התזמורת שהיו איתי בקשר כל השנים, לטלי, ליעל, לציון ולכל האחרים. אני תמיד עומד לרשותכם, ואני אשמח תמיד לסייע לכם כדי שתמשיכו לנגן ולעשות טוב לקהילה וליישוב שלנו. תודה רבה לכולם. תודה רבה ליורם. את הקונצרט פתחנו עם מחרוזת אביהו מדינה לתזמורת ליל שיפה בעיבודו של נחמן יריב. נחמן יריב אחד המעבדים הכי מפורסמים ופופולריים בתחום של תזמורת ליל שיפה. קצת על אביהו מדינה, הוא נולד ב-1948, זמר, מלחין ופזמונאי ישראלי, חתן פרס ישראל לתחום הזמר העברי. נחשב לאחד המלחינים המובילים של המוזיקה המזרחית בישראל. לאורך השנים כתב שירים רבים שהפכו לקלאסיקות בז'אנר המוזיקה המזרחית, כמו שבחי ירושלים ששמענו, הפרח בגני וברכנו. מדינה מתאר את יצירתו כמושפעת מהרוק המערבי, תוך שילוב של סגנונות מוזיקליים נוספים, וייתכן מאוד שזה גם הסיבה למה הרבה מאוד קהלים מסגנונות שונים אוהבים את המוזיקה של מדינה. למעשה, עיבוד זה פעולה של כתיבה מוזיקלית שהמעבד מתאים קטע שנכתב במקור למשל זמר לפסנתר לתזמורת שלמה. זה פעולה של התאמה, כמו לתפור חליפה מחדש, כמו להכין בגד חדש לגוף חדש.
וזו פעולה מוזיקלית די מתוחכמת, ובאמת נחמן יריב עשה את זה בצורה מופלאה, כמו ששמעתם. רפרטואר של תזמורת ליל נשיפה באופן כללי מורכב מהרבה מאוד עיבודים, שחלקם אתם תשמעו היום. הקטע הבא שלנו זה מחרוזת נוספת של נורית הירש. אנחנו ממשיכים מוזיקה ישראלית, אבל בסגנון קצת אחר. נורית הירש נולדה ב-1942 בתל אביב, מלחינה, מעבדת, פסנתרנית ומנצחת ישראלית, כלת פרס ישראל בתחום הזמר העברי לשנת 2015. לאורך השנים הלחינה מאות שירים, ביניהם לעיתים אהובים כמו הבני בי, שזכה באירוויזיון בשנת 1978, ללכת שבי אחרייך בשנה הבאה, שאנחנו נשמע במחרוזת, ועוד שירים רבים שהפכו לקלאסיקות בזמר העברי. נשמע כעת מחרוזת לכלי נשיפה של שיריה בעיבודו של רפי קראוט.
אנחנו נמשיך כעת לקטע מתוך מחרוזת יום הזיכרון בעיבודו של המלחין בוריס ביגובט. אנחנו לא יכולנו להתעלם מהשנה שפקדה אותנו, והחלטתי לשלב ברפרטואר של התזמורת, למרות שהקונצרטים שלנו בדרך כלל שמחים ובאווירה מקפיצה וכיפית, לא יכולתי שלא לשלב בשנה כזאת מחרוזת יום הזיכרון. אנחנו מקדישים את הביצוע הבא לחללי המלחמה, לנרצחים ולמשפחות השכולות. בהזדמנות זו גם נישא תפילה גדולה לשובם המהיר של כלל חטופינו, חיים ובריאים, ולאיחוד מהיר של המשפחות עם יקיריהם.
היה לנו מאוד חשוב להקדיש את הביצוע הזה לחללים, משפחות השכולות. אני מקווה שהצלחנו גם לרגש אתכם בביצוע הזה. הקטע הבא שננגן הוא במעבר חד, הקטע ממבו, מאת המלחין ליאונרד ברנשטיין. ברנשטיין היה מלחין ופסנתרן ומנצח, שנחשב לאחד מגדולי המוזיקה של המאה ה-20. הוא נודע כמי שהצליח לשלב בין מוזיקה קלאסית למוזיקה פופולרית, וכיהן כמנהלה המוזיקלית ומנצחה של התזמורת הפילהרמונית של ניו יורק. בין יצירותיו הידועות ביותר נמנה המחזמר West Side Story, שעלה לראשונה בברודוויי בשנת 1957. המחזמר מהווה מעין עיבוד מודרני של המחזה רומאו ויוליה של שייקספיר, ואת המוזיקה למחזמר כולו כתב ליאונרד ברנשטיין. הקטע מתוך המחזמר אותו ננגן ממבו מאופיין בקצב סוחף ואנרגטי המשלב סגנונות ג'אז, סווינג ומקצבים לטיניים. האזנה נעימה.
אנחנו ממשיכים עם המקצבים הלטינים האלה, היפים והקצביים, ועוברים למלחין שקוראים לו צ'יק קוריאה. קוריאה היה פסנתרן ג'אז, פורה ומשפיע במיוחד בשנות ה-60 וה-70. היה פסנתרן בלהקתו של מוזיקאי הג'אז הנודע מיילס דייוויס, בלהקה Return to Forever. הקטע שננגן ספיין, בוצע בלהקה זו על ידי קוריאה כמוביל בהרכב, הפך לקטע סטנדרט ג'אז פופולרי מאוד. סטנדרט הוא לחן בעל חשיבות רבה בקרב מוזיקאי ג'אז. מזל טוב. מי שלא יודע, אז הסטנדרט זה באמת קטע שכל מוזיקאי שמנגן ג'אז אמור להכיר אותו, כי זה בעצם קטע סטנדרט, בגלל זה סטנדרט. אנחנו ממשיכים עם ספיין.
אני רוצה להזמין את טלי ואת שלומי ואת שלמה לומר כמה מילים עבור יונתן. יונתן, יקר, זה גם שמח וגם עצוב. קצת מילים בשם התזמורת. 15 שנים יחד, מיום הקמת התזמורת, מקומץ אנשים, והנה עד גדלנו בתזמורת של ממש. עברנו בתוך מבשרת מספר מיקומים, מולדת, חמדת השקד, אמפי מבשרת, ובסוף במתנ"ס. אבל לא משנה איך התקיימה הפעילות, אתה היית הבית של כולנו. סחבת אותנו בנמרצות שלך, באופטימיות, ברגישות ובסבלנות שגילית כלפי כל אחד ואחד מאיתנו. זכורים לטוב הקונצרטים שבהם הופענו בניצוחך לאורך השנים, וגם הטקסים המרגשים של ימי הזיכרון ביישוב, בהן התזמורת הייתה המלווה הקבועה. האנשים רבים עברו דרך התזמורת, תמיד הדלת הייתה פתוחה לכולם, קיבלת כל אדם בגובה העיניים. בפרקי אבות ה' משנה י"ח נאמר, כל המזכה את הרבים, אין חטא בא על ידו. בהקשר שלנו יונתן, אתה זיכית אותנו בהרבה שעות של מוזיקה טובה, אשריך. היה תענוג לעבוד איתך, אתה מקצועי וחד, לא חששת לאתגר אותנו, תמיד הקפדת על בחירת תוכנית מוזיקלית מגוונת, כך שכל אחד מאיתנו יוכל להיות מרוצה ואפילו חצי תאוותו בידו. בקיצור יונתן, היה מסע מרתק, אך דרכנו מתפצלות. אנו מאחלים לך ולאיילה שתהנו מגידול הילדים המתוקים שלכם, ותזכו לחיים טובים ובריאים. אנחנו תמיד נתגעגע, אז תבוא לבקר מדי פעם. בהערכה עצומה, באהבה ובגעגוע, חברי התזמורת כלי הנשיפה של מבשרת. יונתן היקר, אי אפשר להוסיף על כל המחמאות שאתה מקבל פה, אז מה שהכנו, תפוס העליון הזה, הקטן, תפתח אותו מהצד, ומעניין מה יש פה. לא, מהצד, מהסרט. אוי, מה זה? כן, אנחנו רוצים שאתה, כמו שניצחת, אתה תמיד תנצח תרתי משמע, גם בחיים, גם עלינו ועל כולם. ובואו ניתן לך עוד משהו קטן כאן. אתה מוכן לפתוח, לקבל את זה עכשיו? מה אתה רואה פה? אז רגע, כתוב פה עוד כמה דברים, אז... שנים. קרה, תזמורת מבשרת. תזמורת יקרה. אני בדרך לפה ניסיתי לחשוב מה אני הולך להגיד, וריק לחלוטין התרגשות להגיע לפה היום, כמו הקונצרט הראשון. אנחנו במצב דומה. איך אפשר לסכם 15 שנים? אז אני אגיד מה שאמרתי בפגישה האחרונה שלנו, שכשהגעתי לתזמורת הייתי בן 28, משהו כזה, ואני סיימתי אוניברסיטה, עמדתי לעבור לתל אביב, ומקום שחיפשתי בחיים זה היה בלגן. וכעבור 15 שנה
כל מה שאני מחפש בחיים זה קצת שקט. היה לי שני דברים, בחיים היו בלגן גדול כל השנים האלה. שני דברים יציבים היה לי בחיים. אחד זה התזמורת, שזה ליווה אותי הרבה שנים. שני זה החתול, קוטוזוב. וכשהתחלתי לצאת עם איילה, אז כבר בפגישה הראשונה היא אומרת לי שהיא אלרגית לחתולים. אז אני כזה חושב, לא אמרתי לה כזה, טוב, מה עושים? זה לא יכול לעבוד. אבל עשינו איזה על הכדורים נגד אלרגיות וכאלה. ואז טסנו לפגוש את המשפחה שלה באמריקה, וכשחזרנו, אז הוא כבר היה גסה ונפטר. ואני חשבתי, איך הוא ידע? הייתי צריך משפחה כל הזמן, אז הגיע איילה. וזהו, מספיק, הוא סיים את התפקיד שלו. פינה את לשער. ואותו דבר אני מרגיש לי עם משפחה אתם. נכנסנו לקורונה, חודש לפני הקורונה נולד לי הבן הבכור. השנייה הייתה מתישהו שנה וחודשיים אחר כך, כזה לקראת הסוף של הסגרים. הבא בתור היה גם כן לא הרבה אחר כך, והשנה נולד גם הרביעי, הבכור עוד לא בן 4. עוד בן 5. אז ניסינו לחזור, אבל אני כבר יותר מדי, היה לי אוברלוד רציני. וזאת הסיבה, הייתי נשאר פה לנצח כמובן. והפחד הגדול שלי היה כמובן למצוא מישהו שיוכל לקחת את הפרויקט הזה, הלאה, לשלב הבא, איפה שאני כבר לא יכול להשקיע, כי אני כבר גמור מהעייפות בלילות, ונרדם על ההגה בדרך הביתה. אז חשבתי איזה מנצחים, ניסיון, יש לנו מנצח מעולה שם, מיכה, מי נדבר? בסוף דבורה, איפה דבורה? דבורה המליצה על אור, והוא עבד בבית שאן עם ילדים וזה, אמרתי, קודם כל זה נשמע דבר יפה. והוא היה בן 28, כמו שאני נכנסתי לתזמורת, ואמרתי, הנה, נשמע טוב, הוא בא לעשות אודישן לתזמורת, והם בחרו אותו ממש מיד. ואני עדיין לא יצאתי מהקבוצת וואטסאפ, אני יודע שהוא עושה המון, ואתם משפחה שלי כל כך הרבה שנים, ואני בטוח שתהיו משפחה מדהימה של אור. ותודה רבה על כל הזמן הזה, ואנחנו נהיה בקשר. זהו, תודה. לאור. מתן אבא שלי. אנחנו מתקרבים לקראת סוף הקונצרט, והמחוזת הבאה שלי נגן מחוזת שירי דיסני. אני חושב שאין צורך להציג את דיסני. באמת מוזיקה שמחברת בין דורות, ואני חושב שזה גם הקטע שהתזמורת אולי הכי חיכתה לו היום. קטע כיפי, שיהיה לכם בהצלחה.
בסיום הקונצרט אנחנו עושים לכם הפתעה קטנה, במיוחד להורים של יונתן. בעצם אף פעם לא נצליח עם הכן לצוע, אני לא יודע איך להחזיק את זה. היו לי פעם כמה כאלה, ופעם כמעט הרגתי נגן. זה עף לי מהיד, ומאז אמרתי, אני לא נוגע בזה יותר. אבל עכשיו אני חייב. Obrigado.